בוא! אופר! מה אתה נראה? מה זה? אתה נראה כמו צייקלופ. כמו רובוקופ. הוא יקר. סתם משנה את המראה, זה לא משפר שום דבר. לפחות הוא קנה משהו, הוא הוציא קצת הכסף שלו, הקמונה הזה. כל הכסף שגנבת לי, תוציא אותו קצת. או, חכה, אני יכול להפסיס אותם עוד לפני שהם ייגעו בנו. הרסתי שיקוי נראה לי. יואו, איך אתה גונב הכל? חכה רגע. תפסיק לגנוב. אני לא גונב, אני לוקח מה ששייך. מה הולך פה? מגזים אותנו שם מרחוק, איזה קוסמים או משהו. איפה הם? הזונות האלה. וואי וואי, בואנה, אתם הורגים אותי, תבואו לפה כבר, נו! לא, יש פה קטע, זוס! לא, תראה מה אתה עושה. גרמת על הגנב לקחת את הקטע. אדם, אתה לא משתף פעולה, זה רק אני נגד אופר. מה? הנה, אני מת בגללכם. טוב מאוד, תביא את הכסף שלך לפחות. כסף שאין לי. כל הכסף ש... אופר, תעזור קצת! אני גוסס, אתה תהיה לבד פה אחר כך, אתה רוצה להיות לבד פה? למה אתה גם נביא את האוכל אבל? אין לך סיבה, אתה סתם אתה סתם עושה שטויות, אתה בלי סיבה. הנה, אני שומע לך. נו, עכשיו לך תתמודד איתם לבד. בוא נראה, צריך להפה את הכתר שלך עכשיו בגלל השטויות שלך, הנה, מגיע לך. תהרגו אותו, תהרגו אותו. אני לא שריף, אני מבקש. תהרגו אותו! תהרגו אותו. אופר, אדם, מה אתה עוזר לו, אדם, אין לך... לא עוזר לו, אני מנסה לברוח. אתה בא לפה ועוזר לו, משכת את כולם, תראה, הוא ברח. אדם, איזה חוכם אתה. הנה, הכתר, הכתר, הכתר. תראה כמה חיים נשאר לו, אם לא היית בא לפה. לא היית בא, הוא היה מת. גם קטר וגם את כל הכסף שלי. תחזיר את הכסף, יא מניאק. יש פה פסילה. אני אקח את הפסילה. שתיקח אתה את הפסילה. וואי, הם כל הזמן באים, אני לא יכול. בוא, אני אשמור לך על הכסף, כי אתה לא רוצה את האלטר! יש! יש! סוף! יש! זהו! עכשיו אפשר להרוג אותה. לא! יאללה, תהרוס את האלטר, נו. מה יהיה? פרסנו את האלטר הזה, הוא חזר. לא, יש שם אלטר ש... איך חזר? אלטרים חוזרים? כן. מה כן? אני מעיט אותם, תהרוס את האלטר. בוא נפתח פה את הדלת. מהר? עוד אלטר, אי! מקום החוזרים. ובאת מת. גם אני. מקיפים אותי ואין לי חיים. תהפוך אותם לאוכל או משהו, אין לך? אין, השתמשתי בזה. איך עופר? כל המשחק הוא מאחורה, איך זה אתה אומר אני ממתמת, הוא נצמד אליך. אבל הכתר לא היה עליי. כן, הכסף שלך, זה גם טוב לו. זה מספיק טוב לו. עופר, יש פה איזה גרגויל כזה שיורה, צריך להרוג אותו. אני עזרתי לאדם. יש שם גרגול שם, בואו נהוג אותו. עלק, עזרת לי. עזרת לך קילומטר ממני, אתה לא רואה על האוויר. יפה! לכו לשם, עזבו את המקום הזה, זה שלי. אדם, אתה כמה שאתה בוכה, אתה יש לך הכי הרבה כסף. אני הכי מעט. לא עשיתי כלום.
תראה כמה הריגות יש לי, אני לא עושה כלום. כן, זה קשה להרוג עם הלוויור הזה, הוא לא עושה נזק. אנחנו מגיעים למעמקי הגיהנום, כמו אנחנו יורדים יותר נמוך ויותר נמוך. יאללה, אני לא יכול לקנות את זה. יאללה, אתה לא גונב מספיק כסף, כי גם כאלה לא לקחת את הקטע. אם הייתם מביאים לו עוד 2,000, היית יכול לקנות כבר משהו. לא רוצה להביא לך, מה חצי מהכסף שיש לך זה שלי? זה כסף שגנבת לי. גנבת אותו חזרה, מה אתה בוכה? אז רק עכשיו אני מתחיל לגנוב. עד עכשיו אתה היית גונב. כמה כסף יש למעלה? בסדר, אני מתכנן על הלמעלה, אם אדם יזוז קצת. אדם, מה אתה עושה, אדם? גולד פור יו. תזניק אותנו, תעשה 3-4. אני לא יכול לענות. תקעתם אותי. באמת, אדם. אין מצב, אתם לא... טוב, אנחנו נזוז קצת. אני לא יודע במדרגות, אתם לא יכולים לקחת. נו, בואו כבר. אני לא יודע מה חיפשת שם, מה אתה חיפש שם? אבנים? היה פה שיקוי. מה אתה עושה שם? תדעו כבר! תראה מה אתה עושה, אדם, זה היה שלי, אדם. כל הכסף פה. בגללך עופר הכי עשיר פה. עדה, אתה הולך את זה שני. כן, תמיד אתה מחפש איך זה, לא לבוא איתנו. גם שאין כלום שם, אתה הולך ל... איפה אתה הולך? אוי, שיט. עופר מת. איפה? תביא. אוי, אוי. קטר! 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 שאני הכי מהיר פה, איזה כיף זה. אני לא עושה כלום, לפחות אני הכי מהיר. אוי, עין כזאת. עוד פעם הזה המניה כזה. לא, היינו איתו כבר. הרגנו אותך כבר, לא? אני יכול להעיט אותם, אתם תהרגו אותם. לא יודע, אתה כל הזמן... קטע! איפה? תצלי! צריך להרוס את האלטרים האלה, נו, מה יהיה? מה תצלי? כסף! קטר למטה. רגע, רגע, אני עוד רגע מת, עזוב קטר. אני כל הזמן אני רק רואה את עופר, אני לא יודע איפה אתה הולך אדם. בוא איתנו, תעזור לנו רגע, נעזור לך עם הזה. עופר, תהרוג את אלה רגע. בוא איתי רגע. או, לקח את הכתר. מי? תראה כמה כסף יש לו עופר, אז בכלל יש לי כסף. בואו, אתם נבלות, יש לי הכי מעט כסף פה. בואו, בואו נעשה, זה עשה ריספון, שתקע, חכה שנייה. זה לא עשה ריספון. אופי, הרסת את הכל, אופי. הכל הרסתי. הנה, יש פה מפתח. מה אתה רוצה לפתוח? לא, את זה... אבל עכשיו... זרס את האוכל. אבל יש פה פצצות עכשיו אני רואה. יו! פצצות! טוב מאוד, אפשר לפתוח את הדלת. קח פצצה. אני לא מרים. אתה עופר, תהיה מוכן. לא, אבל הוא יברח כל הזמן, לוקח את זה הרבה זמן. טוב, לא חשוב, יאללה. מה אתה עושה? אה, כן, אתה צריך להרים, להדליק, ואז... בוא, אדם! חכה. אתה
אתה צריך לפני זה בשנייה האחרונה. הנה, תפוס אותו, תפוס אותו. איזה חמור אתה. צריך לתפוס אותו באיזה פינה. לאיפה אתה בורח, אדם? אנחנו צריכים לפה. אתה לא... זה, אנחנו נפתח, אתה לא תקבל כלום, אנחנו נגנוב לך הכל. טוב, די, זה לא ילך. חרות את זה. מה זה? איפה שמת את התיבה? אה, זה פה. אני לא רואה את זה. אי, רק שיקורים, זהו, בשביל זה. כל הברגן הזה. לא, בטח יש עוד מקום, לא? לא, זהו, נגמור. כי יש, צריך עוד מפתחות. עשינו הכל. מאחורי? כמה כסף יש לאופר, תראה. כלום הוא לא עושה. גנוב כסף. מה כלום? אני עשיתי מלא הריגות. כל המשחק אני עשיתי. עכשיו אנחנו נעשה כמה הריגות עשית. איך אתה נותן לנו לגנוב ככה את כל הכסף? אני מנסה לגנוב לו. אבל אתה כל מה מת והוא גונף לך הכל. הוא ישר רץ וככה את הכסף. עשית הכי מעט הריגות, אופר. נו, כולה 10 מתחת לאודי. רק הרס עשית, רק שעברת הכל. אתה מרסס לכל מקום. 1200 דברים הרסת. טוב, אני יכול לקרוא את הגרזן הזה, בואו נראה מה הוא שווה. זה ייתן לי אביליטי אחר עכשיו. טוב, שלב... כמו הווירווין. זה שלב... רגע, הקסדות והזה לא מביאים כלום? לא, זה רק... נו. פירנס. זה יופי. צוצים עליה, עבים אותו. כתר! אתה אדם, אתה זורק את הכתר אל אופר. מי זורק? זה ה... אלה, אוי. ישר לראש של אופר. הנה, הוא הולך למות הרבה. מי הרס את האוכל? לא יודע, אתה. איך אני? למה כולם באים אליי? אוכל! אודי, תן לאופר ללכת ראשון. יגנוב את כל הכסף, יגנוב את כל הכסף גם. סתבך לי יום. בסוף יהיה לו גם כתר וגם את כל בוכת הכסף. לא, תן לו למות, חכה. אוי אוי, מה זה? לא! תמות כבר! יואו, יואו, תראה את הגרגויל הזה, כמה הוא מרסס. הנה הוא מת, הוא נפל לקראת המודיע. לא, מה, לקחת לי... יש, זה הסוף, אה לא, זה לא הסוף. יאללה, זה תפרן את האופר, אין לך כסף. כל ההפגזות האלה, מי מפגיז אותנו? יש פה לבא. בטח הבוס. כמה כסף! אה, אופן, היית פח. אתה לא פונקציה, פח. זה בגלל שנהרגתי. אתה לא פונקציה. אם הייתי נהרג עליון 500 והכתר, לא דרך. אה, אתה גם ככה לא מבזבז את זה. זהו, שלב אחרון. אתה צלם. ימינה! זהו, רק את הבונוסים? עכשיו מה, אתה מהר למות? איך אני מעיד אותם? כסף! אתה לא משתמש בשיקויים האלה, הם נעלמים. כאילו, רק לשלב, זה מה זה מבאס?
לפעמים אני שומר שיקוי, בסוף אני רואה מגיעים לסוף. יש פה מחיי הקוסמים האלה, צריך להרוג אותם. הנה, הורדתי אותו. אדם לא צריך לדאוג לו, אדם. אדם, אתה יודע, אתה רואה, בקלות הוא מת. קלות הוא מעיף את הקטע. אוי! לא, תיתן את האוכל, מה גנבת לי? תראה, אני חייב. הרגות... לא! אין לי, אני לא יכול לחזור, אתם צריכים להשיג פצילה. יו, אדם. אופי, אופי. במקום להתעסק עם הכסף. הרגת אותו, זה טמבל. הייתם צריכים להרוג איזה זומבי אחד בשביל שאני אחזור. אופי, לא הורג כלום! לא יכולתם להרוג זומבי אחד. הנה הקטר. מה אנחנו לקח את הקטר? בערך זה אף אליו, תאמין, אותו מזל מי... הוא נפל לי. רגע, הוא ישר מפיל אותו. אתה רואה למה אופר יש לו תמיד את הכתרים? אתה אוסף כתר ומפיל והוא לוקח. אני בכלל לא שם לב וכבר הכתר אצל אופר. היי, נו. אני חייב לאכול. יואו! חוצה מזרות. כולנו נהרגנו. מי יחזור ראשון? אני. יש, כל הכסף שלי. חכרת? כל הכסף שלי. איפה הקטר שלך, אופה? נפל. טוב מאוד. אם אתם... אבל אם אתם הייתם חוזרים, הייתם רבים אחד עם השני, ואז אני לא הייתי חוזר, היינו נפסלים. וואי וואי, זה ייקח לי מלא זמן, עד שאני הורג אותם, תראה. הנה הקטר, אודי. די, עזוב אותי. נו, תעלמו אותו כבר. אני לא יכול להתמודד אפילו עם הקטנים האלה. וואי וואי, הגענו עכשיו לזה, לכל הבלאגן פה. איך נעשה את זה לבד? מה זאת אומרת? כמו שעשינו קודם. לא, לא היינו פה לבד. הוא רץ ולא עושה כלום, ואנחנו הורגים את כולם. שאנחנו רק שתיים, אבל עופר לא פה. תראה, זה עובד יותר טוב. יש, עוד פעם הגעתי עם הכתר לסוף. יאללה. MVP, MVP. היה כל המשחק אני הייתי מת ו... כמו אדם. אתה לא צריך הרבה זמן כדי לעקוף את האדמה. ואתה עושה הכי הרבה הריגות. כי אני תמיד עושה הכי הרבה הריגות. לוויור הזה לא עושה כלום, אבל איתו אני שורד. אם אני לוקח את הלוויור הזה אני מת בשנייה. וואו וואו, עוד פעם זה. הרגנו אותו כבר פעמיים. אותי כבר, די, אולי תיקח אותם, מי אדון טנק? איפה אתה? איפה הקטר שלך? לא! באמת, עופר גנב הכל. עופר גם הולך למות, וגם אני. גם אתה הולך למות. יש לנו פסידות. יאללה אופי, עכשיו רק אתה צריך לענות? טוב מאוד. בדיוק מתי שביקשתי. אופי, אני מביס אותך במשחק שלך. אתה התחלת עם ה...
גניבות, רגע שהתחלתי עם הגניבות אתה כבר... כל הזמן מפסיד. פאק! חשבתי אתה טוב בגניבות, לא לא לא. תגיד, אתה לבד, אתה חייב להרוג אותו. מה זה השארתם אותי לבד איתך? רק כמה חיים השארתי לו, יאללה תוריד אותו. לא, הנה אופר פה. איך שיש כסף אופר פה. כן, אה? איפה הכתר? תגיע לראש, לא? איפה הוא? איפה הכתר? הרי איבדתי את הכתר? זה נפל עליו בטח. אה, זה לא נגמר. לא נגמר, יש לו הרבה כסף לעשות. אדם, איפה אתה? איפה אני? בדיוק מה אתה תהיה כשהאופר חזר. בדיוק אתה מת שיש מלא כסף. אופר הזה יש לו כזה מזל, זה לא נגמר. אדם, אתה לא עושה כסף. נשארתי לבוס הזה... עשירית מהחיים שלו, ויש שתי מקום של להרוג אותו והוא אמרתי את זה, כן? שלב אחרון. אם יש לך משהו טוב לקנות, תקנה. הגענו לבוס. אין לי כלום, אין לי כסף. אתה עם הגרושים שלך, תקנה משהו.